שלום כולם, כאן בועז פיילר, עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-20 לאפריל 2016, ירח במאזניים, במשושה למרס, 150 לנפטון, בשישית לשבתאי, מרובה לפלוטו, מולות ונוס. כמה מעברים יש לנו היום ומה כל זה אומר? זה יום מצוין לעבודה, זה יום מאוד מסוכן במערכות יחסים. שזה אומר גם מערכות יחסים בעבודה שאנחנו צריכים לשים לב אליהם, אבל קודם כל במובן האישי והחברי והאינטימי. הירח במאזניים כבר מדבר על מערכות יחסים. הוא מדבר הרבה פעמים על מה שחסר לנו, על מה שאנחנו צריכים לעשות כדי להביא איזון מחודש לתוך החיים שלנו. המשושה למרס על הבוקר הוא זמן מצוין כדי לקדם פרויקטים בעבודה, כדי לקחת דברים קדימה, כדי לפעול, כדי לקדם דברים שחשובים לנו, פעולות שאנחנו צריכים להשלים. לנצל את המוח הזה, את המוח הזה, לנצל את הבוקר הזה. יש 150 לנפטון בשעה 3, זה זמן שאנחנו צריכים להיזהר, לא להיפגע בקלות ולא להיכנס למוד קורבני ואכלו לי, שתו לי, עשו לי. יש בשישית לשבתאי ב-9 בערב, עוד פעם, זמן מצוין בקונוטציות של יותר של עבודה, של אחריות, של עשייה מהבחינה הזאת אל מול אנשים אחרים. אבל בלילה יש מרובה לפלוטו, בעצם נוצר T-square בשמיים בין פלוטו, ונוס והירח. צריך מאוד להיזהר במערכות יחסים הלילה, צריך מאוד לשים לב לאיך שאנחנו מתבטאים עם אנשים שאהובים וקרובים אלינו, צריך מאוד לשים לב לא להכניס את הדרמה לתוך החיים, הדברים שבאמת לא שווים את זה. ומה שיכול מאוד לסייע לנו לצאת מזה יפה ועם האף נקי, כמו שאומרים, זה שמרקורי, כוכב התקשורת שלנו, הוא בזוויות יפות לדרקונים היום, וזה עוזר לנו לתקשר את שעליבנו בצורה יותר נכונה וטובה. ונוס גם מתקרבת לאורנוס, זמן של חידושים במערכות יחסים וצורך בעדכון, בעדכון, בעדכון. תודה שהקשבתם, שיהיה לכולנו יום חיובי ומוצלח. ואנחנו נתראה מחר, להתראות.